על התקציב פרסום ראשון. למרות ההסכם החתום, חברים בקואליציה מסרבים לדרישות כחלון. מיד הפרטים. סערת מפקדת הטייסת. אני לא מאמין שזה חכם, הרמטכ"ל, לראות בתוך הנגמש, לראות בראשי ישיבות ההסדר. רבנים בכירים תוקפים בחריפות את הרמטכ"ל על מינוי מפקדת הטייסת הראשונה. ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל, כולם קרואים לעשות חישוב מסלול מחדש. תיק המעונות. במשך שעות ארוכות נמשך השימוע לפרקליטיה של שרה נתניהו, מיד פרטים חדשים על גרסתה. האב שדקר את ביתו. רעיון עם אמא של הצעירה מהגליל שנדקרה בידי אביה כי חשב שהיא מתלבשת בלבוש פרובוקטיבי. הערב פרויקט מיוחד, סכנת ההפריות. הרעיונות של תאומים הם באחוזים גבוהים נגמרים לא טוב, נגמרים ביותר הפלות, ביותר מומים. נתונים חדשים, המחיר הכבד של ריבוי לידות התאומים בהפריות מבחינה. גם אם תאר שעל פניו היה נראה שככה כל היה בסדר איתה בתקופת הפגיעה, ראינו שגם איתה יש עיכוב שפתי. סדרת הכתבות נלחמים על הילדים, הפרק הרביעי. את מבינה מה זה אומר נוער בסיכון? לא. איזה סיכון יש לי? ההורים ששירותי הרווחה לקחו את ילדיהם. במקום לקבל עזרה מהרווחה, אנחנו מקבלים ההפך מזה. וגם הגשם וההצפות. שוב, כמה שעות של גשם מובילות להצפות באשקלון ונהריה. מיד, שרון וקסלר עם התחזית לקראת הסערה. איזה כמויות. חדשות הערב עם אמיר בר שלום. ערב טוב ושלום רב לכם. אחרי צפירת ההרגעה, שוב קשיים בקואליציה. עם אישור תקציב המדינה בממשלה, חשבו בקואליציה שאישורו בכנסת יעבור הפעם בקלות יחסית, לאור המסמך שעליו חתמו ראשי המפלגות, מסמך שקובע כי לא יהיו שינויים בתקציב, אלא שכתבנו בכנסת זאב קם, אתה מספר לנו שהדרך ארוכה והכלכלה. נכון, רק לפני קצת פחות משבוע אושר התקציב לשנת 2019 בממשלה, זה היה לילה ארוך, זה הסתיים בבוקר. בסוף הדיונים החתים השר יריב לוין את כל ראשי מפלגות הקואליציה על אותו מסמך שהזכרת, שאומר סיעות הקואליציה לא יבצעו שינויים ולא יבואו בדרישות תקציביות לאורך הדיונים הארוכים בכנסת. הערב אנחנו מפרסמים שלא פחות מארבעה חברי כנסת, כולם חברי קואליציה בוועדת כספים, מתכוונים לא לאשר קו עם המסמך הזה. מדובר בסמוטריץ' מהבית היהודי, מיקי זוהר, אורן חזן מהליכוד, וגם עודד פורר מישראל ביתנו. כלומר, זה חוצה קואליציה. זה לחלוטין בתוך כל מפלגות הקואליציה. הם אומרים משפט מאוד מעניין. אנחנו לא נהיה חותמת גומי של הממשלה או של משרד האוצר. נבצע שינויים גם בתקציב, גם בחוק ההסדרים. הכל לפי, כמובן, גופו של עניין ונושא, באופן ענייני. הם אומרים גם, התקציב שנכנס לוועדה לא יהיה התקציב שיצא, מה שאומר שהמסמך הזה למעשה, במילים אחרות, הוא כמעט חסר רלוונטיות. גם התקציב הזה, דרכו תהיה ארוכה ופתלתלה בכנסת. תודה. תודה. הזרם השמרני בציונות הדתית מחדש את המתקפה שלו על צה"ל ברקע השירות המשותף לגברים ונשים. זה הגיע עד כדי קריאה של רב חשוב, הרב שמואל אליהו, לראש הממשלה לפטר את הרמטכ"ל. אוריאל קיים, כתבנו ענייני דתות, עם הדיווח. המתקפה על צה"ל מצד הפלג החרדי-לאומי של הציונות הדתית עולה מדרגה לאחר יריית הפתיחה של הרב שלמה אבינר, שלפיה לבחורים דתיים אסור להתגייס אם ישרתו איתם חיילות. הרב שמואל אליהו לקח את זה כמה צעדים קדימה ופתח חזית מול הרמטכ"ל. אני קראתי לאיזנקוט להתפטר, או אני מעדיף שישנה את דרכו, אני מעדיף שיתעורר ויבין שיש רגע שבו צריך לעשות חישוב מסלול מחדש. הוא לא עושה את זה לצערי. ולאחר מכן, רק החריף את הטון מולו. אני לא מאמין שזה חכם לרמטכ"ל לראות בתוך הנגמש, לראות בראשי ישיבות ההסדר, בראשי המכינות, שהם אלה שבונים את החיילים היותר איכות השדרה של צה"ל. הרקע לסערה היום הוא השירות המשותף לגברים ונשים בצבא. גם גיוס צעירות דתיות לצה"ל מתגבר בשנים האחרונות, ורבנים מהזרם השמרני בציונות הדתית מובילים נגדו מאבק. לפני כשנה תקף אחד מראשי המכינה באלי הרב יגאל לוינשטיין את המגמה הגוברת של בוגרות החינוך הדתי להתגייס לצה"ל. שיגו לנו את הילדות, מגייסים לנו אותם לצבא, הן נכנסות יהודיות, הן לא יהודיות בקצה. כל מערכת הערכים שלהם תשתבש, סדרי עדיפויות, בית, קריירה, ישגו את כולם.
היום בתגובה לסערה החדשה מיהר יושב ראש הבית היהודי השר בנט לתקוף את הרב אליהו על דבריו וכינה אותם חצופים, ומיהר עוד יותר להתנצל על דבריו נגד הרב אליהו ולומר כי שגה. אני שמח שבנט התעשת וחזר בו. לא יודע מה היה קורה, לציבור בחוריו אם הוא לא היה חוזר בו. אני חושב שהוא לא מייצג את הציבור, ראשי ישיבות ההסדר. בסופו של דבר, האנשים נמצאים בבתי המדרש שלנו, לא בבתי המדרש של בנט. שר הביטחון אביגדור ליברמן תקף את הרבנים ואמר, אני מגנה בתוקף את דבריהם הבוטים של הרבנים שמואל אליהו ושלמה אבינר. דבריהם החשוכים פוגעים בביטחון המדינה ובחוסן הלאומי. צהל הוא הצבא של כולנו, נשים וגברים כאחד, ואף רב מכובד ככל שיהיה לא ישנה את זה. וגם בציונות הדתית ביקרו את הדברים של הרבנים אבינר ואליהו. זקן רבני הציונות הדתית הרב חיים דרוקמן אמר שהם תקלה ותאה איזו מין מחשבה זו לא להתגייס. אליו הצטרף גם הרב דוד סתיו, ראש רבני צוהר. הקריאה לפיתורי הרמטכ"ל מקוממת. היא איננה משקפת את עמדת הציונות הדתית. מוטב להם לרבנים שיעסקו בענייני הלכה ותורה וישאירו את שאלת תפקודו של הרמטכ"ל למי שמטפל בכך. לעומתם, הרב אליקים לבנון, ראש ישיבת ההסדר באלון מורה, המזוהה עם הפלג החרדלי, דווקא תומך בקו התקיף שהציגו עמיתיו. כשרב קורא לקריאה כזאת, משמעותו שיש ציבור גדול שמרגיש את עצמו לחוץ. ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל, כולם קרואים לעשות חישוב מסלול מחדש. צה"ל התרגל לעובדה שיש לחצים פנימיים גדולים של אג'נדה מסוימת. האג'נדה הזאת בעצם מעדיפה את השוויון על פני תפקודו של צה"ל. ואם לא די באמירות הרבנים כלפי צה"ל, גם לנציג החרדלי במפלגתו של בנט היה היום הלומר. הוא התייחס למפקדת הטייסת הראשונה בחיל האוויר. יש מקצועות ותפקידים אחרים שמתאימים לגברים, יש תפקידים ומקצועות שמתאימים לנשים, כך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כך טוב לעולם, אוי ואבוי, אם כל הנשים יהפכו לגברים או אם הגברים יהפכו לנשים. כל מי שמנסה לטשטש את ההבחנות הכל כך פשוטות וטבעיות האלה עושה עוול לעצמו ולעולם. לצד ההתבטאויות מעוררות המחלוקת מצד הרבנים, המוטיבציה לשירות קרבי מצד הבנים והבנות במגזר הדתי עולה משנה לשנה. אז רואי, העניין הזה של רבנים נגד שירות נשים בצבא, זה דבר שחוזר כל כמה חודשים. על מה המחלוקת הנוכחית? מה קרה עכשיו? מה שקרה, לפחות באופן רשמי, זה החשש של רבנים מהשירות המשותף בין גברים לנשים בכל יחידות צה"ל. אבל למעשה הסיפור כאן יותר עמוק, מדובר כאן על המאבק של הזרם החרדי-לאומי נגד שירות נשים דתיות בצבא, וזה הכישלון הכי מעדד והכי בולט של הזרם החרדי-לאומי, ולכן זה מוציא ממיטב הרבנים את האמירות הכי שנויות במחלוקת, ועל מה מדובר פה, איזה מספרים, בואו נראה את הנתונים. בכל שנה מסיימות כיתה י"ב כ-8,000 צעירות דתיות. בשנת 2010 התגייסו 930 מתוכן. בשנת 2013 עלה המספר ל-1,600, בשנת 2016 ל-2,500, ו-10% מתוכן התנדבו ליחידות קרביות. בשנה האחרונה 2,700 צעירות דתיות התגייסו לצה"ל, 14% מתוכן התגייסו ליחידות קרביות. זה עלייה של 300% במספר הדתיות שמתגייסות לצבא, ועלייה של 50% במספר הדתיות שמתנדבות ליחידות קרביות רק בשנה האחרונה. ואם נסכם, אז ככל שהטונים של הרבנים הולכים ומחריפים, מספר הדתיות שרוצות להתגייס לצבא הולך וגובר, וזה שיגעו לנו את הילדות, אמר הרב יגאל גבילשטיין, זה מה שמטריף את הרבנים מהציבור הדתי, שהם מרגישים שהם איבדו שליטה על הנוער, ולכן התבטאויות מהסוג הזה אנחנו צפויים לשמוע גם בעתיד. רואי, תודה. תודה. ארצות הברית הודיעה אמש כי הקפיאה 65 מיליון דולר מהתקציב לסוכנות האום לפליטים אונרה. ראש הרשות אבו מאזן ממשיך להשתלח בנשיא טראמפ ומאיים מקהיר. ירושלים היא המפתח לשלום, אבל גם למלחמה. גל ברגר, ראש התחום הפלסטיני, מדווח. בעזה מקבלים היום את בשורת הקיצוץ האמריקני בתקציב אונרה בתופים, אך לא במחולות. אולי שסווי, אסריג. ארצות הברית איימה ומימשה את האיום, ואונרה חוטפת מכה קשה מהתורמת הגדולה ביותר שלה. This is not aimed at punishing anyone. It's money that's being frozen at this time. It's not being canceled. I am very concerned
And I strongly hope that in the end it will be possible for the United States to maintain the funding of UNRWA. UNRWA פועלת אמנם גם בגדה ובמחנות הפליטים בחוץ לארץ, אבל ברצועת עזה היא ספקית השירותים הגדולה, חינוך, תברואה, ניקיון במחנות הפליטים, גם חבילות סיוע לעניים. אני עייש על המואן, يعني, אלו הוא לטחין וסיריג' ולהדה, يعني, הדה לא מגטעת מושקלה בנסבה לי. כיף נתקו בהדה אלאדרה? כיף נתקו בהדה הדולת אלעוזמה? لكي تحكم بيننا وبين الاسرائيليين لن نثق بها ابو مازن اليوم بكاير ممشيخ بكامبين نגד ترامب وبمسا شليلات الكشر بين يروشلايم واسرائيل بخلال لبن العام اليهودي منذ 5000 سنه او يزيد نعم اذا اردنا ان ندخل في التاريخ نتحدث عن 5000 سنه من ايام الكنعانيين ونحن الكنعانيون ראש הרשות שלא ויתר על ההזמנה לכינוס שיזם המוסד הדתי הגבוה אל אזהר, משגר משם היום מסר של אזהרה. فالقدس هي بوابة السلام للجميع حين تكون فقط عاصمة لدولة فلسطين وهي بوابة الحرب والخوف إن لم تكن كذلك وعلى السيد ترامب أن يختار וממצב עצמו מול הציבור שלו כמנהיג שלא יוותר. لم يولد بعد ولن يولد ابدا الفلسطيني او العربي او المسلم او المسيحي الذي يمكن ان يساوم على القدس وفلسطين ايم كل ده قام اليوم ابي روش الرشوت اپا من مصرائيل شكل قد هو بروش البيراميدا الفلسطينيين لو يخضروا لتيرور כמעט 5 שעות נמשך היום השימוע לפרקליטיה של שרה נתניהו בפרשת הזמנת הארוחות והשפים במאות אלפי שקלים. תמר אלמוג, פרשנתן לענייני משפט, זה היה ארוך ללא שורה תחתונה, וזה אומר מה? זה אומר קודם כל שיהיה המשך. יהיה המשך שנובע מעיכוב בכלל בתיק אחר. בתיק אזרחי, תביעת דיבה שהגיש מני נפתלי, העדויות בתביעת הדיבה הזאת. בין היתר, העדות של נפתלי עצמו עוד לא הוקלדו, ולכן אומרים פרקליטה של שרה נתניהו, שם ההוכחה שלא שרה נתניהו אחראית לארוחות האלה, אלא מני נפתלי, הוא טוען ההפך, וכדי לברר את זה, צריך עוד להמשיך עם השימוע. זה הדבר הראשון. זה לא היה הטיעון המרכזי היום, אמיר. הטיעון המרכזי... כי זה נשמע רק הליך פרוצדורלי, מה? זה הליך פרוצדורלי, אבל בסופו של דבר הם אומרים, הנה ההוכחה, מני נפתלי כאמור, אומר ההפך. מה הטיעון שהם אומרים שהוא הרבה מעבר לפרוצדורלי? הם אומרים, אתם המדינה, היועץ המשפטי לממשלה, הפרקליט המדינה, טוענים שהיא עברה על הנוהל שאוסר הזמנת ארוחות ושפים? אנחנו אומרים שהנוהל שמגביל את סכומי ההזמנה בכלל לא חוקי. הוא התקבל על ידי ועדה שנקראת ועדת השלושה, הוא היה צריך להתקבל על ידי ועדת הכספים בכנסת, לכן הוא לא חוקי, היא לא עברה שום עבירה, ובכל מקרה הם אומרים, היא לא עדה על הנועל. היו עוד טענות, חלק מהן פרסמנו כבר אתמול, שאם יש, אם מעמידים אותה לדין, איך לא מעמידים לדין אחרים, שהחקירה לא הייתה ראויה, וכן הלאה, כאמור, המשך יבוא. תמר, תודה. תודה. יום לאחר התאונה הקטלנית בדרום שבה נהרג ליאל אלמקייס בן 13, בני משפחתו עדיין מנסים לעכל את האסון שנגרע מהתנגשות הרכב המשפחתי בגמל. ההתנגשות בגמלים כבר הפכה לתופעה בכבישי הדרום. על הגמל לא היו סימני זיהוי, ושוב, אף אחד לא ישלם על ההפקרות. הדיווח של כתבנו בדרום, איציק זוארץ. בין מחלקת הילדים לטיפול נמרץ, בני משפחת אלמקייס עברו ממקום למקום בבית החולים סורוקה. אבלים מבכים את מותו של ליאל בן 13 בהתנגשות הקטלנית בגמל. מן הצד השני מנסים לנחם את שי האב והאחים נווה בן 14 ונאורי הקטן בן 9 שקיבלו את הבשורה המרה על מותו של ליאל. כבר יודעים האחים שהם יבדו את אח שלהם? כן, הוא יודע, הוא בוכה כל הזמן. הם יודעים. בצד השני של בית החולים נלחמים הרופאים על חייה של אם המשפחה חגית שנמצאת עדיין במצב קשה מאוד, מורדמת ומונשמת. איזה ילדים מחונכים, שקטים, מנומסים, כל התכונות הטובות יש בהם, אין לי מה להגיד. אני במשפחה באמת הכי טובה, אין מה להגיד. וחגית, כל החיים שלה עם חיוך על הפנים, כל הזמן
משפחה, אין מה להגיד. זה קרה אתמול קצת לפני השעה 6 בערב. בני המשפחה בלבוש חגיגי ומצב רוח מרומם עשו את הדרך לחתונה משפחתית בחיפה, אבל קצת אחרי מצפה רמון על כביש 40 התנגשו לפתע בגמל ששוטט על הכביש. לאחר שרכבם של בני משפחת אלמקייס מתנגש בגמל, הם מאבדים שליטה ומדרדרים לאורך מאות מטרים עד שהם פשוט מתנגשים ונעצרים בעמוד של מתקן המים הזה. מעוצמת הפגיעה בגמל, בני המשפחה נפגעו כולם. ליאל, שישב ליד הנהג, נהרג במקום. שניות לאחר מכן עבר רכב צבאי באותו אזור, התנגש בגמל שנותר שרוע על הכביש, והתהפך עשרות פעמים אל התאום. למרבה המזל, החיילים ברכב נפצעו קל בלבד. מישהו במשרד החקלאות חייב להתעורר, כי הכתובת היא על הקיר כבר הרבה מאוד זמן, יותר מדי זמן. וצריכים לסיים את הסאגה הזאת. רישום, שיוך, הגמלים לבעליהם, נקודה. רק ככה תיפטר הבעיה הזאת. בכל שנה מתקבלות במשטרה לא פחות מ-1,000 תלונות על גמלים המשוטטים בצידי הדרך, בעיקר בדרום. בעשור האחרון נהרגו 15 בני אדם בתאונות במעורבות גמלים. שניים מהם, דוד כהן ומיכל ונטורה, נהרגו בתאונות שגרמו גמלים מאותו העדר, אבל בסופו של דבר בעל הגמלים הצליח לחמוק מעונש, משום שטען שמחר אותם כמה ימים לפני התאונה. אחי ישיר, אלמנה בחודש חמישי, ישיר שני ילדים, בני 9 ו-7, שברגע אחד אבא נעלם להם, אמא שבורה, משפחה, ששמחת החיים נעלמה להם. טרגדיה שהייתה נמנעת אם רק היה חוק. בבית הספר התיכון במצפה רמון הוקמה הבוקר פינת הנצחה לזכרו של ליאל. זאת הטרגדיה השנייה בבית הספר. לפני חודשיים נהרג עיניו סוויסה בן 17 בתאונת דרכים באותו אזור שבו הראה התאונה אמש. ליבתי כי זה ילד ממצפה. ובשבילנו, כאילו, הכל חוזר חזרה. אנחנו משלמים מחיר מאוד, מאוד כבד עם הכבישים. ליאל יובא מחר למנוחות בבית העלמין במצפה רמון. אמו חגית עדיין מחוסרת הכרה ולא תוכל להשתתף בלוויה. למעשה כרגע היא לא יודעת כלל שאיבדה את בנה בתאונה הקשה בדרך לאירוע משפחתי. ועדת השחרורים בחיל רימונים דחתה הבוקר את בקשתו של יונתן היילו לשחרור מוקדם. היילו הורשע בהריגת הגבר שאנס אותו. אחיו של המנוח מברך על ההחלטה, ומנגד עורך דינו של היילו הודיע כי יערער. הדיווח של כתבתנו לענייני משפט של איתפיו. אופטימיות זהירה. בתחילת היום הזה, פרקליטו של האסיר יונתן היילו עוד היה אופטימי. עד שהגיעה ההחלטה הדרמטית של ועדת השחרורים שקבעה היילו יישאר מאחורי הסורגים. דיברת עם יונתן? דיברנו, כן, לפני זה דיברתי איתו על כדי וזה, אמרתי לו פתאום שקט, אמרתי לו הלו, הלו. זהו, הרגע שמעתי משוואי, הוא נפל בכלא. מה, בגלל, מה ש... בגלל ההחלטה היום? כן, בגלל הוא כעז. הגיע הזמן שמערכת המשפט תעשה סוף לסיוט המתמשך שהילד הזה עובר. מבחינתו של היילו מדובר בעוד מאבק שבו ייאלץ להילחם עד הסוף, כמו שעשה לכל אורך הדרך, בכל הערכאות השיפוטיות העומדות לרשותו. אני אופטימי שגם הפעם, כמו שעשינו בעבר, בית המשפט המחוזי יבדוק את העניין הזה גם מבחינה משפטית וגם מבחינה אנושית, ויהיה רגיש למה שהציבור רוצה ומה שהציבור מרגיש. כי אני חושב שאין היום בן אדם אחד במדינת ישראל שחושב שיונתן היילו צריך להמשיך
להתפורר למוות מאחורי הסורגים. בשנת 2010 הורשע היילו ברצח ירון איילין. בהמשך קיבל בית המשפט העליון את ערעורו והרשיע אותו בהריגה בלבד, זאת לאחר שטען כי איילין אנס אותו. הוא נשלח ל-12 שנות מאסר. הבקשה של היילו לוועדת השחרורים הגיעה מוקדם מהצפוי, לאחר שהנשיא ריבלין החליט בנובמבר לקצר את עונשו לאחר שנשא 6 שנות מאסר בלבד. בני משפחתו של המנוח מברכים על ההחלטה. החלטה מצוינת, מבחינתם יש שאלה שם, אנחנו מתנגדים בכל תקשח לשחרור מוקדם שלו. הרבה ממה שהוא אומר בשקר, ושמח שלא נכנעים למניפולציה שעושה. מבחינתי הבעיה הזו רוצח, הוא לא הרג כהגנה עצמית, הוא היה שיקורת בזמן הרצח, הוא טען שאנסו אותו עשרות פעמים, בכל ההרכאות שהוא הגיע לא ימינו לסיפור העונס. אז אתה צריך, הוא גם ככה הפחית אותו יותר מדי. אבל הפחית אותו את העונס לא על העונס. אלא על קינטום מתמשך. אם אני טועה, קינטום מתמשך בעברית זה הצקות, לא אונס. מבחינתו של היילו לא מדובר בסוף פסוק. אמנם הוועדה קבעה כי בעוד חצי שנה הוא יוכל לעמוד בפניה שוב, זאת לאחר שיחל בהליך טיפולי לעבריינים אלימים, אבל היילו הצהיר כי הוא בדרכו לבית המשפט המחוזי. עכשיו לסערת תלמה ילין והטענות להטרדה מינית במשך שנים מצד מורה בכיר למוזיקה, ורד פלמן, כתבתנו, את מדווחת שאחרי שורת הפרסומים אתמול, גם המשטרה נכנסת לתמונה. כן, נכון אמיר, אז המשטרה שומעת ורואה את הפרסומים האלה, כמובן שהיא לא חיה בחלל ריק, והיא כרת בוחנת את אותן העדויות. נזכיר ונאמר, רובן מדברות על סביב שנות ה-90, כך שמדובר בהחלט בשנים ארוכות שעברו, אבל עדיין בוחנים את אותם פרסומים, את אותן העדויות, ושוקלים לפתוח בבדיקה. שלב ראשון, לפני פתיחה בחקירה פלילית. אנחנו נזכיר ונאמר שהמעשים המתוארים נמצאים בגדר הטרדות מיניות מעשים מגונים לכאורה, כשמדובר על הרף של התיישנות שבין 3 שנים ל-10 שנים מאז התבצע המעשה, כך שבהחלט אנחנו צריכים להמתין ולראות אם המשטרה תקבל החלטה לפתוח בבדיקת החשדות האלה, ואולי עוד יגיעו, אמיר, טענות למעשים הרבה יותר קרובים לזמן הזה. תודה ורד, ועל הידיעות החדשות בפרשה, הנה הכתבה של כתבנו לענייני חינוך, לירן חוג'יינו. היה לי מורה למוזיקה, מנחם נבנויז קראו לו, שם נצח נערץ. אחרי החשיפה של אסף הראל נפתחה היום תיבת פנדורה. בטכניון שבו מועסק המנצח והמורה למוזיקה, מנחם נבנויז, דיו על השייתו. הנושא נחת עלינו כרעם ביום בהיר. מנחם נבנויז מועסק בטכניון כמורה נלווה כ-15 שנים. הוא היה מורה מצטיין, נבחר כמה פעמים על ידי הסטודנטים כמורה מצטיין, ולא היה לנו שום מושג לגבי העבר שלו במקום שבו הוא עבד קודם לכן. הוא יוצא לחופשה ממושכת, ומאז לא היה איתו שום מגע. מנהל התיכון לאומנויות תלמה ילין כתב להורים, איש זה אינו מועסק בבית הספר מזה 5 שנים, ברצוננו להדגיש כי מעשים אלו התבצעו בשנות ה-90. אבל בוגרי תיכון תלמה ילין מעידים אחרת. המורה מנחם נבנויז, לטענתם, היה פעיל גם בשנים האחרונות. יש לנו חדשות מהשנים האחרונות, לא בתלמה ילין, כי כבר לא מנהלים את תלמה ילין, אבל במקומות אחרים. כבר אתמול התחילו לזרום עדויות דומות של תלמידים לשעבר. אותי נבנויז ניסה לשדל ברגע מאוד פגיע בחיי. הדהים אותי לשמוע את הפרטים הכמעט זהים למה שקרה לי. זהו, אחרי כמעט 30 שנה זה בחוץ. אין בי אשמה, אין בי בושה, אני לא מסתתר, אני לא מפחד, אני לא מגן יותר על אף אחד מפני האמת. מנחם פגע מינית בכמעט 20 ילדים שידוע לנו עליהם כרגע, ואני ביניהם. גם מי שלא נפגע ישירות בעיקר מתקשה להקל את מה שמספרים על המורה הנערץ. אבל אם זה ימשיך וקרו מקרים כאלה גם בשני העשורים האחרונים, ולא חלה עליהם התיישנות, הוא חייב להיענש. סרטון של אסף הראל צובר עוד ועוד צפיות. עד עכשיו 24 בוגרי תלמה ילין נחשפו ואמרו מיטו. גם אותי, מנחם נבנויז, התריד מינית. ולמרות הגשם שבחוץ התחזיות המושלגות לסוף השבוע, ישראל מתנודדת עם שנת בצורת נוספת, וגורמי המקצוע בוחנים אל צועדים לנקוט כדי להתמודד איתה. ליאל קייזר כתבת התחום הכלכלי. את מספרת לנו על איומי מס.
כן, אמיר, בתקופה האחרונה מתקיימים דיוני חירום במשרד האנרגיה, בהשתתפות גורמי המקצוע, מקורות ורשות המים, ואחת האפשרויות שעולה על הפרק היא הטלת מס בצורת, כלומר קביעה של מכסות מים לציבור, והטלה של מס על מי שיחרוג מהן. הערב אנחנו מפרסמים שישנה מחלוקת, חלק מגורמי המקצוע דרשו להטיל את המס הזה כבר כעת. בסופו של דבר הוחלט שלא לנקוט במהלך באופן מיידי, הוחלט לנקוט צעדים רכים יותר, להקטין את מכסות המים לגינון, לחקלאות, להגדיל את המכסות שמייצרים מתקני ההתפלה ולהקים מתקנים נוספים. אבל חשוב להגיד, אמיר, שהצעד הזה לא יורד מהפרק. גורם בכיר סיפר לנו שהתקיים דיון המשך בפברואר, וגורמי המקצוע מספרים שאם תהיה שנת בצורת שישית ברציפות, אנחנו עלולים להגיע למצב שאנחנו נפתח את הברזים ופשוט לא יצא מהם דבר, ולכן איום המס עוד לא הוסר מעלינו. ליאל, תודה. תודה. לפני כמה חודשים חשפנו כאן את נייר העמדה של האגודה הישראלית לחקר הפוריות, שקובע כי יש להחזיר לנשים בטיפול הפריה רק עובר אחד. הפרסום עורר סערה, והיום קטי דור, ראש תחום הבריאות, חושפת את הנתונים החדשים על עדות הפגים ואת הקשר בינן לבין ההתנגדות של רופאי הפוריות בישראל ללדות תאומים. רוצים לראות אתכם איך הייתם קטנים קטנים? כן. בואו נראה. כשסלי הייתה בהיריון עם התאומים, לא שיערה שזה עלול להסתיים בכל כך הרבה סיבוכים. היא עברה טיפולי הפריה, הרופאים החזירו לשמחתה שני עוברים, אבל יאיר ותהל נולדו בשבוע 27, כשמשקלם בערך 900 גרם כל אחד. יאיר, יש לו תסמונת מעי הקצר, הוא בגיל שנה נותח וקרטו לו את כל המעי הגס. שבעצם ההשלכות של זה, שעד היום יש לו שלשולים כרוניים, גם עם תאל, שעל פניו היה נראה שככה כל היה בסדר איתה בתקופת הפגיעה, בעצם ככל שהיא גדלה, ראינו שגם איתה יש עיכוב שפתי, נושא תחושתי. בישראל, שהיא מעצמה לטיפולי פוריות, 36% מהפגים נולדים תאומים עקב טיפולי הפריה. היום הרופאים כבר לא חוששים לומר, אף שזה אולי לא פוליטיקלי קורקט, כי הם נגד לידות של תאומים בטיפולי הפריה. הריונות של תאומים הם באחוזים גבוהים נגמרים לא טוב, נגמרים ביותר הפלות, ביותר מומים. 15% מכלל הפגים שנולדים מתחת לקילוגרם וחצי, מתים בימים שלאחר הלידה. מתוך 85% מהשורדים, למחצית יישארו בעיות קשות בחיים. הפגיעה הקשה ביותר המוכרת בפגים היא הפגיעה המוחית. ב3-4 ימים הראשונים גם הם קריטיים מבחינת המוח. אחד מהסיבוכים שעלול לקרות זה דימום מוחי. יש בו 4 דרגות, דרגה 3-4 הן הקשות ביותר ועלולות להשאיר סיבוכים עתידיים מאוד משמעותיים. כמו למשל CP, בעיות התפתחותיות, תנועה. אגודה ישראלית לחקר הפריון הוציאה נייר עמדה לפני כמה חודשים, שאותו פרסמנו כאן בפעם הראשונה, ובו הם קוראים לרופא הפוריות להחזיר לנשים שעוברות טיפולים רק עובר אחד ולא שניים, כדי למנוע לידות של תאומים. הפרסום עורר גלים רבים. הריון הוא לא מטרת הטיפול, ילד בריא הוא מטרת הטיפול. אם יחזירו עובר אחד, יקפיאו את כל שאר העוברים ויחזירו אותם במחזורים הבאים, הסיכוי לצאת עם ילד בריא הוא הרבה יותר גדול. ההתעקשות להחזיר שני עוברים היא לא לטובת אף אחד. יאיר ותהל כבר בני 5, הם בגן לחינוך מיוחד, אבל סוחבים איתם מהפגות הרבה בעיות. סלי אומרת שבעבר לא הייתה מודעת לאופציה הזאת של החזרה רק של עובר אחד ואת השני להקפיא, ובהחלט הייתה שוקלת אותה היום. אני לא יודעת כמה באמת מי שנמצאת באותה סיטואציה יכולה להבין את המשמעות של פגיעה, ואם אני חושבת על עצמי, לא בטוחה שבאמת הייתי מבינה מה זה, אבל זה משהו שצריך, שאם הסברה תהיה מספיק טובה, אולי באמת דברים ישתנו. לו היינו מחזירים רק עובר אחד, בחלק גדול מהמקרים האלה, היינו יכולים למנוע את הקטסטרופה, את הנכויות הקשות שהילדים סובלים מהם בהמשך החיים. בעוד כשבועיים לאחר שאושר החוזר במועצה הלאומית להפריות, הוא יהפוך לחוזר מנכ״ל, שיחייב את כל רופאי הפוריות להחזיר בטיפולי ההפריה רק עובר אחד לנשים, ואת השני להקפיא.
בית המשפט בגרמניה דחה היום את בקשת החנינה של אוסקר גרונינג, שהיה מנהל החשבונות של אושוויץ. השופטים קבעו כי שומר האס-אס לשעבר כיום בן 96, יישא את העונש שנגזר עליו כבר לפני 3 שנים וייכנס לכלא. עד היום יש בגרמניה ובעולם אנשים שחושבים שהיה צריך לוותר לו על העונש מפאת גילו. על כל אלה, בכתבה של כתבת כאן באירופה, אנטוניה ימין. אלה הפנים של מנהל החשבונות של אושוויץ, אוסקר גרונינג, שומר האס-אס לשעבר שסייע ברצח של 300 אלף יהודים. היום, כשהוא בן 96, מחליט בית המשפט בגרמניה, כי הגיע הזמן שייכנס לכלא. גרונינג הורשע כבר לפני 3 שנים באחד המשפטים המפורסמים ביותר שידעה גרמניה. בזמנו נגזר עליו מאסר של 4 שנים, אך מאז הגיש שורה של ערעורים. עורכי דינו טענו כי הוא מבוגר מדי לשאת את העונש. Das kann man jetzt hier noch nicht beurteilen, das ist kein besonders überraschendes Urteil sicherlich, aber die Einzelheiten werden wir noch genau prüfen. אחרי שלפני חודשיים דחה בית המשפט ערעור נוסף שלו, היום נדחתה גם בקשת החנינה שהגיש בתחילת השבוע. העדויות של ניצולי השואה שהעידו נגדו ב-2015 עדיין זכורות כאן היטב. Vielleicht hatte meine Mutter den Ring vom Finger gezogen, als meine Mutter aus dem Waggon getrieben wurde. Und mein Vater. את השם מנהל החשבונות של אושוויץ קיבל מפני שהיה אחראי למיון וספירת הכסף והחפצים של האסירים היהודים במחנה. גרונינג כמעט לא התראיין, אך הסכים לפני יותר מעשור לחשוף את סודותיו, לפני מי שהתיימר להיות היסטוריון. בסוף גילה כי מדובר בעיתונאי מה-BBC. We were convinced by our world view that we had been betrayed by the entire world, and that there was a great conspiracy of the Jews against us. בריאיון הנדיר הזה הוא שופך אור על מכונת ההרג האכזרית והמשומנת של הנאצים. זו שלא הבדילה בין זקנים, מבוגרים וילדים. The enemy is the growing up to be a Jew that could become dangerous. And because of that, the children were included as well. כאן בגרמניה הדעות בדבר העונש שנגזר עליו חלוקות. יש כמובן מי שטוענים כי השומר מאושוויץ חייב לסיים את חייו בכלא. אחרים, בהם למשל ניצולת השואה אבא קור, שלפני 3 שנים הפתיע את כולם כשנקשה אליו בבית המשפט וחיבקה אותו, טוענת כי היה צריך לחשוב על עונש אחר. If they want to use him as an example, fine. I ask them to find him guilty and to sentence him to community service, which he could do lecturing to young people who need to know about what happened. מתי בדיוק ייכנס גרונינג לכלא, והאם הפעם באמת זה סופי? את זה נדע רק בשבועות הבאים. אין ספק כי השומר מאושוויץ, שטען בעבר כי הוא מצטער על מה שעשה, ניסה כל אשר ביכולתו כדי לחמוק מעונש. אנטוניה ימין, ברלין. אנחנו עדיין בגרמניה, אחרי שאתמול בבוקר פשטו כוחות ביטחון גרמנים על דירותיהם של 10 סוכנים איראנים בחשד שרגלו אחר מוסדות ואישים בגרמניה, ואולי גם אחרי מוסדות ישראלים ויהודיים במדינה. היום מגיבים על הדברים גם בקהילה היהודית שם. אנטוניה ימין, כתבת כאן באירופה, את עם התגובה הראשונה והתקיפה, צריך לומר, מצד נשיא המועצה המרכזית של יהודי גרמניה. כן, ערב טוב אמיר. תגובה ראשונה בפרשת הסוכנים האיראני מצד יוסף שוסטר, נשיא המועצה המרכזית של יהודי גרמניה. מי שניתן להסיק עמד כמעט בוודאות בראש רשימת האישים שעליהם מוטל על האיראנים לרגל. זאת במידה והסוכנים האיראנים באמת ריגלו אחר מטרות ישראליות ויהודיות כאן בגרמניה. היום אחר הצהריים שוסטר בעצם מפרסם הצהרה מאוד חריפה שבה הוא קורא לממשלת גרמניה לבחון מחדש את יחסיה עם הטרוריסט הגדול ביותר בעולם, כך לדבריו. הוא טוען כי הפרשה הזו מוכיחה בעצם כי איראן מקדמת השקפה אנטי-ישראלית ואנטישמית הרבה מעבר לגבולותיה הלאומיים, וגם כאן בגרמניה. הוא טוען כי מדינה שמחישה את השואה, מדינה שקוראת שוב ושוב להשמדת ישראל, מדינה שעכשיו גם מרגלת אחר מוסדות גרמניים ויהודיים, אין מקום שגרמניה תהיה בעצם בקשר איתה. עוד הוא אומר כי ממשלת גרמניה צריכה להעדיף אינטרסים ביטחוניים
מדיניים על פני אינטרסים כלכליים. אלה הדברים של שוסטר, נשיא המועצה המרכזית של יהודי גרמניה, אבל בינתיים אמיר ממשלת גרמניה מסרבת להגיב, יש ממש שתיקה מהצד שלה, ובינתיים לא ברור מה הפרשה הזאת תעשה ליחסים הדיפלומטיים בין שתי המדינות. כן, תודה אנטוניה. ובעודו ראש הממשלה נתניהו ממשיך בביקורו הרשמי, גילי כהן כתבתנו המדינית מצטרפת אלינו היום הזה בסימן של עסקאות כלכליות, וטיליה ספייק של רפאל. ערב טוב לכם כאן ממומבי. היום הזה של נתניהו, היום הזה שבו נתניהו, בעצם כמעט היום האחרון שלו בביקור פה בהודו, היום הזה מוקדש למה שישראל יכולה לתת להודו, אם זה טכנולוגיה, אם זה סיוע בחקלאות, וגם כמובן עסקה ביטחונית, אותה עסקת טילי ספייק. נתניהו מתחיל היום בביקור בגוג'ראט. במהלך הביקור הזה אנחנו בעצם רואים רבבות של אנשים מחכים, מריעים לראש הממשלה נתניהו, והמון המון שלטים עם תמונתו של ראש הממשלה נתניהו לצד מקבילו ראש ממשלת הודו, מודי. משם המשיך לסייר באתר חקלאות וגם במרכז חדשנות, מה הטכנולוגיה הישראלית יכולה לסייע להודו. מכאן אנחנו כאן במומבי, ומחר יום חמישי יערך טקס הזיכרון לנרצחי הפיגוע בבית חבד כאן בעיר. משם גם יפגוש נתניהו את הילד מוישי שהוריו נרצחו בפיגוע, וגם יערוך איתו סיור במקום. על היום הזה אתם תכף תשמעו, אבל בינתיים בואו נשמע דברים שנתניהו אומר. נתניהו מזכיר עסקת טילי הספייק, אותה עסקה שדיווחנו כי בוטלה זמן קצר לפני המראתו של נתניהו להודו, אותה עסקה שוב על הפרק. בואו נשמע את הדברים. בעקבות שיחות שהיו לי עם חברי ראש הממשלה נרנדרה מודי, ממשלת הודו הודיעה לנו שהיא מחזירה את עסקת הספייק למסלול. זה מאוד חשוב, ויהיו עוד הרבה עסקאות. הסטודנטית מהצפון שהמשטרה חושדת שאביה ניסה לרצוח אותה השבוע באוניברסיטה בג'נין עדיין מאושפזת במצב קשה. אמה מספרת היום לכאן חדשות על הסכסוך המשפחתי שגרם ככל הנראה לניסיון הרצח. הכתבה של ניצן גלוסמן. האירוע הזה התרחש לפני יומיים בג'נין, במעונות שבהם מתגוררים הסטודנטים של האוניברסיטה האמריקנית. צעירה ישראלית בת 19 מהגליל התחתון, הלומדת באוניברסיטה, נדקרה על פי החשד בידי אביה ונפצעה פצעים אנושים. הרקע ככל הנראה כעסו של האב על התנהגות ביתו. הוריה של הצעירה גרושים שנים רבות, היום סיפרה האם לכאן חדשות על האירוע. هي مشاكل عائلية انا بقدرش احكي اكثر عن هيك شوي في كان بعرفش بقدر اقول انه هو اكثر ممكن فساد ممكن تحريض على البنت קרובי משפחתה של הצעירה טוענים שגבר תושב השטחים חיזר אחריה, ואולם כשסרבה להיות עמו סיפר לאביה על התנהגותה החופשית מדי לטענתו. סיפוריו כך נראה לא מצאו חן בעיני האב. انه لازم بالاول تفهم شو اللي بيصير وتعرف انه هاي جامعه يعني اكيد فيها بنات بحرضوا على شغلات اللي هي طبعا مش اكيده لازم انت كان لازم يتاكد الابو بالاول من الشيء اللي بيصير بعدين تروح وتحاول تعاقب بنتك وتعمل الشيء اللي انت بتحسه مزبوط اما اللي هو عمله مش مزبوط بمشخ يمامات وبلا ستودنتيت الاسرائيليه ببيت خولين بجنين אתמול הוא עברה לבית החולים העמק באפולה. היא הייתה במצב קשה, בכל זאת היא קיבלה הרבה מאוד מנות דם והיא עברה ניתוחים וסובלת מהרבה מאוד כאב ודקירות מרובות, כמו שאמרתי. מה אתה יכול לומר על הליך השיקום שצפוי לה בהמשך? צפוי לה שיקום מאוד ארוך אחרי דקירות ופגיעות כאלה שהיא עברה. גם חקירת האירוע הועברה לרשויות החוק הישראליות ואתמול היא הוטלה על מחוז שי. מעצרו של האב הוארך היום, בית המשפט נענה לבקשת המשטרה והוציא צו האוסר לפרסם פרטים מהחקירה. ועכשיו לפרק האחרון בסדרה נלחמים על הילדים. א' מירושלים מוגדרת נערה בסיכון ורשויות הרווחה דורשות להוציא אותה למסגרת מחוץ לבית, אבל א' לא מוכנה לוותר על ההורים, החברים וגם הסביבה המוכרת, ואביה מנהל את המלחמה על עתידה. נופר משה עם הפרק הרביעי בסדרה נלחמים על הילדים. זה אומר נוער בסיכון? לא. איזה סיכון יש לי? א' מירושלים מוגדרת נערה בסיכון. מתי הייתה הסיגריה הראשונה שלך? גיל 10. איך אתכם נאשר בגיל 10? אני ערף.
היא עברה שלושה בתי ספר בשנה החולפת, ולמרות כל הניסיונות של ההורים שלה, הם לא מצליחים להחזיר אותה למסלול. בדיוק בשביל מקרים כאלה קמה קבוצת האימהות הזאת בדרום תל אביב. כל יום טלפונים מהבית ספר, הילד שלך לא מגיע ועושה צרות ותחיל לשן ועושה כל מיני בעיות. לא ידעתי מה לעשות, פניתי לרווחה והרווחה הפנתה אותי לכאן. כשהגעתי לכאן באמת, קודם כל ישר התפרצתי בבכי והם כזה לא הבינו מה קרה לי ואמרתי, די, אני לא יודעת מה לעשות, אני מיואשת, אני שבורה נפשית. והם נתנו לי פשוט את העצות הכי חזקות ושיתופים ש... אנחנו נתנו לך חום ואהבה. חום ואהבה, ולא, והמון עצות, והמון, המון, כאילו באמת, ורעיונות איך להתמודד ואיך לפתור את הבעיה עם הילד. לרוב ההורים גיל ההתבגרות הוא תקופה מאתגרת, בייחוד אם מרגישים שמשהו מתחיל להתפרק. זאת בדיוק הייתה התחושה של פיונה. מגיל 14, היא התחילה להתרדר. היא רצתה ללכת כל הזמן למרכז העיר. היא החליטה שהיא רצתה ללכת לאנקורי. שמה, זה ממש המדרחוב של מרכז ירושלים, זה ממש החצי האחורי שלה. ושם הכירה כל מיני אנשים. ועד היום אני אומרת, לא אנשים רעים בכלל, אנשים עבודים. זה היה תקופה מאוד מאוד קשה. אני לא ידעתי איך לעזור לה. אני פניתי לכל מיני גורמים. גם קשורים לנוער בסיכון, גם למשטרה. אני זוכרת שאני הלכתי במוצא יום העצמאות. אני מצאתי את עצמי במגרש הרוסי, חיפשתי שוטר כדי לשתף אותם ולראות מה אפשר לעשות. מצאתי איזה בלש שאומר לי, אני לא יודע איך לעזור לך. פיונה הבינה מהר מאוד שיש לה בעיה. היא גם ידעה שלא תצליח להתמודד איתה לבד. ולכן פנתה לכל מי שרק יכלה. אבל איש לא שמע אותה. אני רוצה להזכיר לך שלא הייתה לי שום מגע עם הרווחה, ואני לא הייתי נחשבת בתור משפחה בסיכון, ואף אחד לא... גם לי הייתה ממש מבריקה. היא הייתה מקבלת ציונים מדהימים, היה לה זיכרון פוטוצילומי, אז זה היה קשה לתת לה הגדרה של נערה בסיכון. די. מה את רוצה לעשות כשהייתי גדולה? לשיר. לשיר? ולהיות ילקלבים. לילו התאימה למשבצת, אבל א' נכנסה אליה בקלות. המשפחה שלה מוכרת לשירותי הרווחה, הוגש נגדה כתב אישום בעקבות תקיפת מורה, והיא מתקשה להשתלב במסגרת. הילדה שלך תלך לבית ספר, אם לא אני אלך לדווח לשופטת שלא מגיעה לבית ספר. הכי חשוב יש תלמד. יש ילדים שהם לא מסוגלים ללמוד. בדרך כלל היא ממושמעת, לא יודעת מה יש לה, היפראקטיבית. איך את מרגישה עם, עם האפשרות שיציאו אותך מהבית, שתלכי למסגרת רחוקה מכאן? אולי יהיה לך טוב. וואלה, לא, לא נראה לי שיהיה לי טוב. למה את חושבת שלא יהיה לך טוב? אני אוהבת את ההורים שלי, אני אוהבת את הבית שלי, אני אוהבת לטייל עם חברים שלי, אני לא רוצה להתרחב לכולם. זה אינו מקרה של התעללות או הזנחה קשה. אבא של א' מבין שיש לו בעיה. הוא רק מבקש פתרון שישאיר אותה בבית. במקום לקבל עזרה מהרווחה, אנחנו מקבלים ההפך מזה. כל הזמן הם מקשים עלינו את החיים וממרמרים לנו אותם בכל מיני הליכים בבית משפט. איך אתה מרגיש שאתה הולך לבית משפט למשל? צבא. תקפי חרדות. עכשיו היא מקשיבה לי. הרחקה מהבית היא אחד הכלים המרכזיים בטיפול בנוער בסיכון, מה שמוביל פעמים רבות למסלול התנגשות בין ההורים לבין המערכת. אבל זה לא חייב להיראות כך. מה זה המקום הזה בשבילך? בית. בית זה כל דבר. בית חם, בית אוהב, בית מנתינה. יש פה דברים שאני בתור אימא לא הייתי מסוגלת לתת לילדים שלי. המקום הזה נתן לי חיים, לי ולילדים שלי. לפני 3 שנים נוי הרגישה שהמקום הזה מפרק לה את הבית. כשבהדרכת הילד בנעריה החליטו ששלום צריך להיות בימיה מלאה, הייתי באה לפה כל יום, בוכה. הילד הרואה אותי בו בוכה. הרואה מינוי, תלכי הביתה, מספיק לבוא לפה. זה היה מרצון או שזה היה בעל כורחך?
בעל כוחי שהוא יהיה פה בפנימיית, בפנימיה מלאה, זה היה בעל כוחי, כי הרופא והעובדים סוציאליים בדרכה הדלת החליטו, וברווחה הבאה כמו לנסות, אם את מסרבת, אנחנו מוצאים צוות משפט. היום נוי כבר מבינה שהפנימיה הצילה אותו, וגם אותה. הייתה עופרה לי, העובדת הייתה מספרת את דברים על הילד, שאני אומרת לה, הייתה אומרת לי, מחשפה, איזה ראי, איזה ראי. עובדת שלי! היום לא רק אני אוהבת אותה, היום אני מבינה שהיא באמת הצילה אותי. היא הצטרפה לתוכנית מיוחדת הפועלת במקום ומשתפת את ההורים בכל העבודה שנעשית עם הילד בפנימיה. אין הרבה אמהות כמו נוי, קודם כל. היא הבינה מאוד מהר שהדרך להצליח, הדרך שאנחנו נצליח, שהיא תצליח, שיש שינוי, זה ביחד. שנשתף פעולה. תראי, אמא ואבא יש רק אחד. אני שמתי את זה, הכנפיים פה. לא יהיה לזה תחליף אף פעם. לפני 7.5 שנים, לי הסתובבה במרכז העיר, ובחור שקוראים לו סיגד, הוא שם כמות של מתדון בתוך בקבוק של פטל, והיא שתתה מהבקבוק הזה, וזה היה כמות שהגוף שלה פשוט לא היה יכול להכיל את זה. היא נרדמה באיזשהו שלב, ולא התעוררה. אוקיי, אני אקרא לכם את זה. קיבלתי בכל זאת, כי ככה היה צריך להיות. אמרת שיהיה בסדר, ועדיין הזיכרונות. מזמן לא קראתי את זה. אפשר בעצם בשבילי לקרוא את זה עכשיו, זה כאילו שהיא ידעה מאיפה שהיא בפנים, מה יעבור אליה. אז ככה אני מרגישה שאני קוראת את זה. שהיא ידעה. ניסיתי עם כל הכוח שלי לעזור לה, להציל אותה. אני לא הצלחתי. אז מה זה אומר? זה גם כישלון אצלי. אבל אני כן מאמינה שאם הייתי במצב עם הרבה יותר תמיכה משפחתית, קהילתית, גם מהמערכת, אולי כן יכולנו להציל אותה. אנחנו עכשיו למחדל הזיהומים בבתי החולים. מנהלי היחידות למחלות זיהומיות זוהמים על פרסום בדוח מדד הזיהומים בבתי החולים וטוענים כי הוא רשלני ואף מאשרים את יושב ראש היחידה במשרד הבריאות כי הוא לא אובייקטיבי ביחסו לבית החולים איכילוב שם הוא עובד וזה מתבטא במדד עצמו. דקתי דור, ראש תחום הבריאות, את חושפת את מכתבי התלונה שכתבו לנהלת המשרד. נכון, אנחנו מדברים על דוח מדד הזיהומים. המדד הזה בעצם נותן לנו מידע איזה בית חולים הוא מזוהם ביותר ואיזה בית חולים הוא ענקי ביותר מזיהומים. מי שקיבל את המקום הראשון מבחינת הניקיון מזיהומים זה בית החולים איכילוב. בראש היחידה למניעת מחלות זיהומיות במשרד הבריאות עומד פרופסור יהודה קרמלי. אותו פרופסור יהודה קרמלי הוא גם מנהל היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים איכילוב, ועל כך זועמים כל מנהלי היחידות למחלות זיהומיות בבתי החולים. הם אומרים שזה הדוח הזה נעשה בצורה רשלנית, לא אובייקטיבית, לא אתית, ואכן הם כתבו מכתבים להנהלת משרד הבריאות. אני אקרא לך משפט אחד שכותבת מנהלת היחידה למחלות זיהומיות בבית החולים תל השומר, פרופסור גלי הרב, להנהלת משרד הבריאות. מודל התמרוץ צריך להיעשות בצורה אובייקטיבית ולא על ידי מישהו ששייך לבית החולים איכילוב, שיצא כמובן מצטיין בדוח. הם דורשים גם ועדת היגוי חיצונית למדד הזיהומים, כדי שכל העניין הזה של מדד הזיהומים יהיה יותר אובייקטיבי. קטי, תודה. תודה. בישראל חיים היום מאות אלפי חולי סוכרת ועוד רבים עדיין לא מאובחנים. פיתוח חדש עשוי לאפשר טיפול מונע שיפחית, ושימו לב, בכ-20% את מספר המאובחנים החדשים. עם הפרטים כתבתנו לענייני בריאות, יערה שפירה. בכל שנה מאובחנים בישראל בין 20-30 אלף חולי סוכרת חדשים. ומה אם אפשר להפחית את מספרם? הטיפול המניעתי הוא בעיקר באורח חיים ובתרופות. יש תרופה שנקראת מטפורמין, גלוקופג, שאנחנו יודעים שהיא מונעת סוכרת. אבל הנקודה היא שבגלל המסות של האנשים, אין לנו אפשרות לטפל בכולם.
אלגוריתם שפיתחו סטארטאפיסטים ישראלים בשנה האחרונה על סמך מידע רפואי של עשרות אלפי מטופלים בחול יכול לאפשר בדיוק את זה. בהתבסס על כמה בדיקות פשוטות במיוחד, התוכנה מסוגלת לחזות בהסתברות גבוהה מאוד אם המטופל עומד לחלות בסוכרת בשנה הקרובה. אנחנו מסתכלים היום על חולים שמוגדרים טרום סוכרתיים ומנסים להצביע על תת קבוצה של אנשים שהסיכון, הסיכוי שלהם להפוך לסוכרתיים בטווח של שנה או שנתיים קדימה, הרבה יותר גדול. כיום יש בארץ כחצי מיליון בני אדם המוגדרים טרום סוכרתיים, והם לא מקבלים טיפול מונע מלא, פשוט כי אין משאבים לטפל בכולם. התקווה היא שאם יהיה אפשר למצוא קבוצה מצומצמת יותר של מי שיחלו בוודאות גבוהה, יימצא גם התקציב כדי למנוע את זה מהם. כמה כסף זה יכול לחסוך? זה יחסוך. קשה להערך את זה. כל מטופל כזה, אם אתה רוצה לטפל בו טוב, עולה לך אלפי שקלים בשנה. וכמה חולי סוכרת זה יכול לחסוך? אני חושב שזה יוריד את אחוז חולי הסוכרת החדשים בסדר גודל של 10-20%. הבדיקה עדיין לא זמינה בארץ, אבל ביקשנו הדגמה. 89. מה זה 89? זה טוב? מצוין. אלה רמות סוכר נמוכות מדי, שלא מתקרבות לסוכרת לפי שום אלגוריתם. הסיכוי שאת תפתחי סוכרת בשנים, בעשר שנים הבאות, הוא כמעט לא קיים. אבל אם בעזרת הבדיקות האלה בלבד, יהיה אפשר למצוא את אלה שיחלו בשנה הקרובה ולטפל בהם כך שהמחלה תחסך מהם, אין ספק שמדובר בבשורה. בתקופה האחרונה טוענים מומחי ההייטק ואפילו רופאים כי אפליקציות יכולות להחליף את האמצעים המוכרים למניעת הריון. אבל אם לשפוט על פי המקרה של היישומון השוודי Natural Cycles, אנחנו רחוקים משם, מאוד רחוקים. כתבה של עמיחי שטיין. The first mobile app to be certified as a method of birth control. מה לא אמרו על אפליקציית Natural Cycles? כינו אותה יישומון שיחליף את הגלולה, טענו שהיא אמינה ב-100% ואף זיקו אותה בחותמת איכות של האיחוד האירופי. אבל דווקא בשוודיה, המדינה שבה הומצאה האפליקציה, היא ככל הנראה סיימה את דרכה. Preventivmedelsappen Natural Cycles har anmälts till Läkemedelsverket sedan det visade sig att minst 52 kvinnor som använt appen blivit med barn ändå. אלפי נשים בשוודיה חשבו שהיישומון ימנע מהן להיכנס להיריון באופן טבעי. רק לאפשר לאפליקציה לעקוב אחרי נתונים כמו חום הגוף, להזין את משך המחזור ופרטים נוספים, והטבע כבר יעשה את שלו. Once you've saved today's data, the app will calculate your status for the day. A green day means that you cannot get pregnant. אבל כעת 37 נשים תובעות את החברה בטענה שהן הרו אף שהשתמשו ביישומון לפי ההוראות. מזל טוב, לא בשבילן. Det har varit under ganska lång tid. De har sagt att det känns som att det är ganska vanligt att man använder den här metoden och samtidigt sen kommer till abortmottagningen. יודעים כבר עשרות שנים שעלייה בטמפרטורה הבסיסית, אם מודדים את זה בבוקר כל יום, עלייה מסוימת של חצי מעלה מצביעה על ביוץ. אבל יכולות להיות טעויות במדידת הטמפרטורה, יכולה להיות עליית טמפרטורה מסיבות אחרות. אז מה בדיוק קרה שם? בנאצ'ואל סייקלס מבטיחים לבדוק, אבל עדיין מתעקשים שהם הכי טובים שיש. בחברה טוענים כי שיעור הדיוק הוא 99% במקרה שמשתמשים באפליקציה לפי ההוראות, ו-93% אם השימוש בה לא היה נכון, ממש כמו אחוז הדיוק בשימוש בגלולה. זה אית אפקטיב פרוונטיב מידל. Det är en av de mer effektiva preventivmedel man bortser från det som faktiskt är inopererat i kroppen. Så den vanligaste anledningen till graviditet är för att kvinnorna inte skyddar sig trots att vi säger att det är en röd dag. Så vi rekommenderar kondom på röda dagar, så fertila dagar. הנתונים הללו הם רק משוודיה מבית חולים אחד. לאפליקציה יותר מ-700 אלף משתמשות ברחבי העולם, וסביר להניח שעכשיו יחלו נשים בלא מעט מדינות, גם כאן בישראל, לבדוק אם החברה כשלה, אם היישומון אחראי להיריון הלא רצוי. והרופאים, הם בינתיים ממליצים לסמוך על הדרכים הישנות, ואולי הפחות נוצצות, אבל אלה שהוכיחו את עצמן במבחן הזמן. אם מישהו רוצה להימנע באחוז גבוה מכניסה להיריון, צריך להשתמש באמצעים מלאכותיים, כמו התקן למניעת הריון, כמו גלולות למניעת הריון. הדור הצעיר מאוד אוהב להשתמש באפליקציות. אבל צריך לדעת, כמו מקרה כזה, שאחוז הכישלון יכול להיות מאוד גבוה. בשנה האחרונה ירד הדולר בכמעט 11%, אבל משום מה שהרון נמוך לא הוביל לירידה במחירים של מוצרי היבוא. למה זה קורה והאם המחירים צפויים לרדת? התשובות בכתבה של נטלי מתוקו. הקונים בישראל כמה
הבוקר עם סיבה לחייך, כך לפחות חשבו, הדולר שובר שיאים שליליים והמחירים אמורים לרדת. אז חשבו. אבל מתברר שבישראל כשהדולר יורד, התירוצים דווקא עולים. מאז ינואר 2017 ירד הדולר כמעט ב-11%. לפני שנה הוא היה 3.81 שקלים. הבוקר הוא כבר היה ברמה של 3.44 שקלים פחות. רק בחודש האחרון ירד ב-15 אגורות. בבדיקה שעשינו היום בלא מעט חנויות, נראה כי לדולר יש חיים משלו, ולמחירים מציאות קצת אחרת. הסחורה לא קנו עכשיו. הסחורה קנו מזמן כבר. תגיד, נגיד, חורה חדשה שזה יתקבל עכשיו, אז זה כן השפיע על המחירים גם בחנות? לא. זה שוק ישראלי. מה שקורה פה, מצילים את המחיר. לא, אין קשר לזה. לא משנה לאן הלכנו, המוכרים תמיד מוצאים את התירוץ המתאים. תגיד, המוצרים עכשיו של מוצרי חשמל כאלה יורדים בגלל שהדולר יורד? או שזה לא קשור? זה שאלה מאיפה. שאלה מאיפה. שאלה מאיפה. כי זה גם ככה לא מתמחר בדולרים באב. בדיוק. אבל הסחורה לא באה? משלמים עליה ב... באמת? תקציבים של כל החברות. אבל גם כאילו הסחורה שאתה מביא אותה הרי מחול? לא. מדובר בביקוש והיצע. שהדולר יורד ומוכרים יקנו במחיר הנוכחי, ימשיכו לקנות, המחיר יישאר כמו שהוא. עד כמה הקונה הישראלי מפסיד, הנה לדוגמה כמה היינו יכולים להרוויח, על הנייר כמובן, אילו היו באמת מתייחסים לדולר. מגפיים של חברת ניינווסט עולים בישראל 300 שקלים, באינטרנט בארצות הברית 138. אוזניות בלוטוס אלחוטיות עולות בישראל כ-200 שקלים, בארצות הברית 70 שקלים פחות. וג'ינס של אמריקן איגל עולים בארץ 250 שקלים, אבל באתר החברה שימו לב רק 70 שקלים. אנחנו צריכים לזכור שלמרות שאנחנו היום חיים גם בעולם של קניות באונליין, יש עדיין לא מעט קטגוריות שמצריכות את הביטחון, את ההתקנה, את המכשיר הגדול, את הביטחון ביצרן, ובעצם במקרים האלה, היכולת שלנו להיות גמישים ולפזול לכיוון התחרות וללכת לעון אני יותר מוגבלת. כיום הירידה כך נראה משפיעה בעיקר על היצואנים. את ההשפעה על הכיס שלנו נוכל לראות כנראה רק דרך האינטרנט. במגמת המחול של תיכון שי עגנון בנתניה, נערות לומדות יותר מצעדי ריקוד. ההתמודדות שלהן עם חברתן שחזרה בתשובה והפסיקה להופיע איתן מעוררת תקווה לחיים הרמונים יותר בין דתיים לחילוניים. שני נחשוני, פגשה אותה. בסטודיו למחול של תיכון שי עגנון בנתניה רוקדות עכשיו בנות המגמה. אבל מישהי חסרה בקבוצה, היא חלק מהלהקה אבל לא מסכימה להצטלם. החוליה החסרה היא ענבר גלעד, חברתן שחזרה בתשובה בשנים האחרונות. לא קל כל כך התהליך של כביכול להודיע כאילו לבנות, לחברות שלי על... על זה שכאילו אני רוצה להתחיל לחתים עם חציות ויותר התחלתי לקבל על עצמי יותר דברים. הייתה במחשבה של אולי לעבור לבית הספר בר אילן, שזה לבית ספר לבנות דתיות, ואנחנו על ההתחלה אמרנו לה, את לא עוזבת אותנו, את לא הלכת, אנחנו כל מה שאת צריכה נעבור איתך, אפילו בהתחלה התביישה לבוא עם חצאיות, וזה אמרנו לה, את רוצה, אנחנו נבוא איתך, נבוא עם חצאיות כולנו, אנחנו איתך בכל התהליך הזה. את התהליך היא התחילה בעקבות אחיה. משפחתם הייתה אז חילונית לגמרי. היינו ישנים באותו חדר, אני ואחותי, אני וענבר. ותמיד דאגתי לעשות את הקריאת שמה על המיטה. מה שעושים לפני שהולכים לישון, אומרים קריאת שמה. תמיד דאגתי לעשות את זה בכל רם. כדי שבאיזשהו מקום זה יחלחל לה ואתה תמודה איפשהו. אני מאמין שזה גם השפיע עליה, חוץ מהסביבה שהיא מאוד... השכונה שלנו פה, כל נתניה. בתקופה שבה זמר מכסה את עיניו מול קהל נשי, ופניהן של נשים מושחתים בשלטי החוצות, אולי לא מפליא שרקדנית צעירה שמשקיעה 19 שעות שבועיות במחול, נמנעת מלהופיע כשיש גבר בקהל. היה לי ממש חבל, כי היא רקדנית מדהימה, וחבל לי שהיא נשארת בחוץ. היא גם עוברת איתנו את כל השיעורים, היא עושה הכל. היא לא עושה הנחות לעצמה בשום דבר.
שיעורים שהשנה יצא לנו לעבוד עם פסנתרן ולא עם פסנתרנית, אז היא לא מוותרת על השיעור, היא מקיימת אותו עם בר נייד בצד מאחורי הפסנתרן, ככה שהוא לא יוכל לראות אותה. היא פשוט כל היום רוקדת. בין השיעורים, לאסוף משהו מהסלון, היא תעשה את זה בריקוד. תסתובב, תעשה, לא יודע בדיוק את התנועות האלה. היא תלך, תעזור לאמא שלי לפנות כלים, תוך כדי אני רואה אותה מרימה את הרגל ככה, כמו ריקוד. כשעמדה לפניה הבחירה, היכן יופיעו בנות המגמה השנה, בראשה של רכזת המגמה על הרעיון. במהלך ההרשמה, כשהחלטנו לאיזה סקטור להירשם, אם למחוז הצפוני או לדרומי, עלה שיש גם את אותה תחרות למגזר הדתי. וברגע שגיליתי את האפשרות הזאת, אמרתי, ברור שאנחנו נלך למגזר הדתי, כי אז ענבר תוכל להצטרף אלינו. בחודש הבא תעלה סוף סוף ענבר על הבמה, בפעם הראשונה מאז חזרה בתשובה. אנחנו הולכות לתחרות כן, של המגזר הדתי, מה זה בשבילנו? לא, זה לא פוגע בנו, כאילו, והכי למעלה. לא אכפת לנו מול מי אנחנו עובדות. הפתרון הפשוט בעבור חברותיה של ענבר היה לוותר עליה, אבל הן בחרו בדרך הקשה יותר. זה כל כך כאילו לא היה לי לא מובן מאליו שבאמת אני מבינה את כמה שבאמת אוהבים אותי פה וכמה שאני חשובה. ואני שמחה מאוד שזכיתי לראות את זה. אנחנו עכשיו לרצח שאירע בשעה האחרונה בטייבה. שרון אילן, אתה על קו הטלפון. הנרצח הוא דמות שקרובה לעד מדינה בפרשייה פלילית? כן, אכן אמיר, מדובר על עד מדינה שככל הנראה מסר גרסה ועדות שלו במשטרה לפני משהו כמו 3 חודשים בפרשה שקשורה לארגונים שונים, ארגון אחד במיוחד באזור המשולש בג'לג'וליה, ארגון שעוסק בעיקר בסחר בסמים ובדמי חסות. הוא נתן שם את אותה עדות וקיבל מעמד של עד מדינה. מדובר ככל הנראה על קרוב משפחה, בן דוד. לא ברור גם בשלב הזה במשטרה האם יש קשר בין הדברים, כלומר הייתה שם איזושהי תגרה מחוץ לאותו סופרמרקט בקניון במרכז טייבה, ואנחנו כן יכולים לומר בוודאות שמדובר על בן דוד של אותו עד מדינה, של אותו ארגון מג'לג'וליה, כנראה שהדברים האלה קשורים האחד לשני, לא ברור כמובן מה הקדים את מה, אבל זו השורה התחתונה, מדובר בגבר בן 28 שנורא ונפטר ממש כ-5-6 דקות לאחר הירי, כאשר הוא היה בדרך בפינוי לבית החולים מאיר בכפר סבא, וכאמור הפרמדיקים של מד"א קבעו את מותו אמיר. שרון, תודה רבה לך. תודה לך. ומנצח חדש לתזמורת הפילרמונית הישראלית. להב שני, בן 29 בלבד, ימונה למנהל המוזיקלי שלה החל מעונת 2020. הוא יחליף את המאסטרו האגדי זובין מטה. כתבנו נוב ראובן, הוא מוסר כי שני ימלא את תפקידו במקביל לתפקידו כמנצח הראשי של תזמורת רוטרדם בהולנד. טוב, ובדרך כלל אנחנו אומרים שלום שרון עם התחזית, אבל שימו לב לפתיח הבא, מזל טוב שרון. חרשתי עד עכשיו שזה לא יגיע לכדי כך. מקורות יודעי דבר. תודה. מה, 27 הוא היה? 29. 29, מרשים. טוב, אנחנו, אתה יודע, לקראת מה היה ומה יהיה, ובוא קודם כל נעבור על מה שהיה לנו היום. ירד גשם, לא כמויות מאוד גדולות, אמרנו שירד גשם מדי פעם, מצפון הארץ עד מרכזה, וזה מה שהיה לנו. העניין היה שהיו כמה מקומות שבבת אחת, בפרק זמן קצר, ירדו כמויות יחסית גדולות, אבל לא מאוד גדולות. למשל, באשקלון ירדו בסביבות ה-30 מילימטרים, זה גרש להרבה מאוד הצפות. העירייה שם הפכה להיות דרוכה יותר, והלכו ובודקים ומנסים למנוע הצפות כאלה בעתיד. בנהריה בשעות אחר הצהריים, גם שם היו הצפות, גם מכמויות יחסית גדולות לפרק זמן קצר, בסביבות ה-20 מילימטרים שירדו שם בפרק זמן מאוד קצר של פחות מחצי שעה. זה לא כמויות מאוד דרמטיות, מה שצפו לנו מחר בלילה הוא הרבה יותר מזה, אבל זה באמת בפרק זמן קצר, ובגלל הכמויות הגדולות שצפויות לנו מחר בלילה, בין חמישי לשישי, שוב מדברים על עניין של הצפות, אבל בואו נראה חסות ונגיע לכל הפרטים. התחזית משודרת בחסות התזמורת הפילהרמונית של סנקט פטרבורג עם המנצח יורי תמירקנוב בחגיגות 70 לישראל. סע הביתה ינקי, רב המחר של אודי מרון בחנויות הספרים.
אז אנחנו מצאים הלילה הזה באיזושהי הפוגה, למרות שעדיין יכול לרדת גשם מדי פעם בצפון ולאורך מישור החוף, לא גשם מאוד חזק, והנה הטמפרטורות, בסך הכל טמפרטורות עדיין רגילות לעונה, הקור הגדול יגיע מחר, 6-8 מעלות בערים, 12 לאורך מישור חוף, 8 בצפון הנגב, 11 מעלות באילת, הרוחות מחר עדיין לא מאוד חזקות, הן יתחזקו במהלך היום, תהיינו דרומיות מערביות, גם באזורים הדרומיים, גם באילת הרוחות תהיינו דרומיות מערביות, ולכן שם הים יחסית יותר גבוה. במהלך היום הרוחות ילכו והתחזקו, שיא העוצמה של הרוחות ובלילה, בין חמישי לשישי, אז הן תהיינה מאוד מאוד חזקות. הנה מה שצפוי לנו מחר, מחר בשעות הבוקר, גשם בעיקר בצפון מהצהריים, גשם גם לאורך מישור החוף. רק בלילה הגשם מגיע למרכז, אלה הטמפרטורות למחר, 15-14 מעלות, תהנו מהן, כי בלילה יהיה מאוד מאוד קר, לאורך מישור החוף 18 מעלות, כך גם בצפון הנגב, באילת 22 מעלות, והנה התשקיף הפכפך. אז אמרנו מחר בצפון, רק בצפון מהצהריים, גם לאורך מישור החוף, רק בלילה, הלילה בין חמישי לשישי, לילה מאוד צוער, רוחות שיכולות להגיע אפילו ה-90-100 קילומטרים בשעה. אם יש לכם משהו שאתם צריכים לחזק, תחזקו אותו כבר מחר במהלך היום. הרבה מאוד משקעים, חשש להצפות, חשש לשיטפונות. כל זה נגמר כבר ביום שישי בצהריים, ומשבת ראשון שוב עלייה הדרגתית בטמפרטורות. שרון, תודה. תודה. אנחנו... התחזית משודרת בחסות. התזמורת הפילהרמונית של סנקט פטרבורג עם המנצח יורי טמירקנוב בחגיגות 70 לישראל. סע הביתה ינקי, רב המכר של אודי מרון בחנויות הספרים. עכשיו, סיימנו. מערכת כאן חדשות ממשיכה להתקן כל הזמן. כאן בטלוויזיה, ברדיו, ברשת בית ובדיגיטל. חפשו אותנו גם בפייסבוק ובטוויטר או באפליקציה, היישומון של כאן. ב-10:30 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה. עכשיו, הצרפוקאי. Thank you.